נוח, מה אתה דואגת בחדר לגשם? נוח, תחת החלון אולי יופיע קשת, ויראו אותה כולם, האריה והמימותה, הגמל והשיבוטה, וגם ההיפופוטם. קח לרגע את הצוהר, וזוכת דלת הלבנה, קח את היונה. שלום, שלום, שלום. אני רוצה להציג את עצמי. השם שלי זה נתן גדסי, ועשיתי לאחרונה סינגל שנקרא מות גיבורים, יחד עם בחור בשם שלו בן חור. קראנו לעצמנו הצמד שקשוקה. מילים, לחן, שירה, גיטרות, עיבוד של שלו בן חור ושלי, והשאר של כבודו נתן גדסי. זה מוקדש לכל אחד והגיבור שלו, והכוונה לכל מה שקרה לאחרונה עם הרב עובדיה יוסף, אריק איינשטיין, נלסון מנדלה, רובין וויליאמס, הרבה גדולים וגיבורים שנתנו את ההשראה לעשות את הסינגל המיוחד והיפה. כמו כן, המודעה מיועדת גם לכל מי שאוהב הופעות חיות עם גיטרות, הרבה אנרגיה, שמחה בלב. כמובן שיש רשימה עשירה שמתאימה לכל בקשה וגם לבקשות אישיות. ההופעות מתאימות לחברים שרוצים להיות ביחד, לאירועים מסוימים כמו בתי כנסת וכו', אפילו הופעות אינטימיות. המחיר הוא עממי וגמיש, והכי חשוב שמצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. תצליחו בהכל. נתן. השם שלי זה נתן גדסי. מספר טלפון 054-253-7894.